שלום מיכל, אנחנו נמצאות בקסר אל יהוד, נכון. בפינה, באחת הפינות, ואני רוצה לשאול אותך מה מציק לך היום, מה הכיתורים שלך להיום? מה מציק לי היום? קודם כל אנחנו בשטחים, נתחיל מזה. Okay. עברנו מחסום בשביל להגיע לפה, וזה רק מזכיר את הכיבוש, והכיבוש משחית כידוע. היה חם, כן. אמנם לא היו עדי בנזין בשכל שלנו, אם מי שצפה בפינה הקודמת יודע על מה מדובר. כן. אז לא היו עדי בנזין, אבל היה מדבר. הרגשתי קצת שאני יוצאת ממצרים. התחברתי לשורשים היהודיים שלי, כמובן, זה מאוד חשוב. זה קסר אל יהוד, בוודאי. נכון. מה שמזכיר לי את העבר הקשה שלנו, וזה דבר שלא כיף להיזכר בו תמיד. איזה עבר? העבר שיצאנו ממצרים והגענו לארץ המובטחת, אבל כל הזמן אנחנו צריכים להילחם עליה, זה לא פשוט. את מצטערת שיצאנו ממצרים? אולי אם היינו נשארים היה כיף. מה את חושבת? מה זה כיף? כיף. תגדירי מה זה כיף, מה היה לך כיף במצרים אם היית נשארת במצרים? היינו פרעוניים. הפרעונים כבר לא קיימים. אבל אני אומרת היינו. היינו נהיים טובים בקריאת אבני טורקיז. או בהירוגליפים. איתוף מומיות, מיית פירמידות. במקום זה מה אנחנו יודעים לעשות היהודים? רק לתחמן ולתמרן ול... הייטק. הייטק, לעשות כסף. לעשות כסף, בדיוק. רגע, יש שאלה מהקהל. כן, מה השאלה? מנהל הפיקניק רוצה לשאול שאלה. תתקרב אלינו בבקשה, מנהל הפיקניק. רציתי לשאול את מיכל, למה יש אפרטהייד בארץ? מיכל, השאלה מהקהל היא... כן. למה יש אפרטהייד בארץ? או, שאלה טובה, קודם כל, תודה רבה למנהל הפיקניק. התשובה, ככה, על רגל אחת, האפרטהייד... רגע, נראה את הרגל. הנה, אני רק עם רגל אחת. רגל אחת, כן, לא, אתה על רגל ימין. רגל שמאל באוויר, לא טוב. והפיצות. טוב, אוקיי, תמשיכי. אז בעצם הכל התחיל כשנולדתי. 67? בשנת 1967? לא היה מעניין עד שהגעת. אני הולכת לעשות אפקטים. לא, האפקטים לא נכנסים. יש לנו כאן נערת מים, יש לנו נערת מים וסבון. תכירו, זו נערת המים והסבון. באפקטים. כן, היא מנסה לעשות אפקטים, רק זה לא יוצא לה. לנערת המים והסבון. חזרה אלייך, כן. יש לי כיתור על ההפקה, אבל... אני רואה שזה יהיה סרטון ארוך מאוד, אבל בסדר, מה שנקרא, תמשיכי. בעצם שני קיטורים. כן. עד עכשיו לא, כן? עד עכשיו לא קיטרת. כן. אחד, הובטח לי, זו הפקה רצינית שמכבדת את עצמה. כן. הובטח לי שיהיה אשת שיער ואיפור. ולא היה. מי הבטיח לך? והקיטור השני זה שם... כן, מה הקיטור? מנהל הפיקניק התפטר מתפקידו. זה לא קיטור, סליחה. מה עוד? יש עוד שאלות מהקהל? נראה לי שזה כבר הפך להיות פינה ענקית. כבר לא פינה קטנה. כבר לא פינה. כבר לא פינה. אז אני אגיד תודה רבה לצופים ולצופות. ותודה רבה לך, מיכל. בשמחה. מציגה את הפינות שלנו כל פעם במקום אחר בארץ ובעולם. חשוב. תודה. תודה רבה.